שלום, כאן יובל עם עונה חדשה של החלשות, לקט מאורעות אקטואליים מהזמן האחרון. במצבו של ראש הממשלה לשעבר אריאל שרון חלו החודש כמה החמרות, אך לבסוף מצבו התייצב, הוא מת. נמצא איתנו כאן באולפן פרשננו הפוליטי אוהד, שייתן לנו סקירה על פועלו של שרון ב8 השנים האחרונות. אוהד? תודה אוהד. ההלוויה התקיימה בחוות השקמים. ברשותנו תצלום בלעדי של חלקת הקבר שהוכנה לכבוד שרון טרם הטקס. בואו נראה. ונעבור לידיעה הבאה. שר הפנים גדעון סער העניק באופן חריג אשרת עבודה לזמרת רוז, הזוכה במקום הראשון בתוכנית הריאליטי אקס פקטור, ובכך אפשר לה לעבוד כזמרת באופן חוקי. רוז כבר חתמה על מסע ההופעות הראשון שלה, מסע שיחל בהופעה באחוזת ראשונים, ימשיך במרכז הגריאטרי של קריית גת, והסתיים במרכז לנפגעי אלצהיימר בנס ציונה, שם חתמה רוז על 3 הופעות. הכנסת אישרה לאחרונה תיקון לחוק נגד מסתננים למדינה. החוק החדש מעניק לרשויות המדינה סמכות להחזיק מסתננים במחנה סגור לתקופה של 3 שנים ללא משפט. ולידיעה אחרת לגמרי, חוק חדש שאושר בכנסת לאחרונה אוסר על אנשים להשתמש במילה נאצים. אושיית הרשת, חן טל, עוררה סערה לאחרונה כאשר התברר שהסיפור אודות מחלת הסרטן שבה כביכול חלתה בהיותה ילדה היה מומצא ונגנב מסיפורה האמיתי של ילדה בת 4 אחרת. נעבור כעת לפרשננו אוהד שייתן את דעתו האישית על הפרשה. אוהד? תודה אוהד. חומר למחשבה. משלחת של 54 חברי כנסת נסעה השבוע לטקס יום השואה הבינלאומי בפולין. לאחרונה פורסם באמצעי התקשורת כי נשלחה הודעת SMS מטעם יושב ראש הכנסת שתוכנה היה לכל הקבוצות נא להגיע בדחיפות לקרימטוריום. כתבנו מוסר שהתוכן שפורסם היה חלקי וכי התוכן המלא של ההודעה הוא לכל הקבוצות נא להגיע בדחיפות לקרימטוריום, מתכנסים לארוחת צהריים, יש על האש. עד כאן מהדורת החלשות להפעם. תודה שהייתם איתנו ונתראה בתוכנית הבאה.